שלום תלמידים, והיום אנחנו נלמד איך לשגע את המורה, ואחרי זה קופיל יעשה לנו מופע. איזה כיף. רגע, מה? נדפקת. גם את מלודי. מה? שונאת מלודי שבכיתה, צועקת בורחת כמו מפוזרה. אני קוף מדבר בחלל המסכן. אני אלכס. מחנה של גב, מטומטם כמוהו אוהב. אני טוב. שונאת את מלודי. רגע, זה שיר שלה. רגע. ביי חברים, אני אתגעגע אליכם. אני עוזב את כדור הארץ. לאן? אני מלודי. למקום שבו נולדתי. לא, אל תלך. בלעדיך אני החנון היחיד. טוב, זה די נכון. אבל למה אתה עוזב? בגלל לימודים משוגעים. יותר מדי פה. גם סילקו אותי מכל בית ספר. סורי. מה זאת אומרת אתה עוזב? אני אלכס. מה זאת אומרת? די. מה זאת אומרת אתה עוזב? עוזב. יאללה ביי. יש ביי. טוב, אז תלמידים. זה שיעור ראשון בלי קופיל. מלודי, למה את יושבת על גב? כי קופיל עזב. אז למה את פשוט לא יושבת על כיסא? יותר כיף על אנשים. טוב, נו. רגע, אז אם אני... טוב. אלכס. בוא. תראה, זה לא בגללך. זה בגלל שקופיל עזב. לא! מה, עכשיו אני? כן. זה תשובה חד משמעית. אני טוב. אני חייבת להחזיר אותו. נראה לכם שהיא תחזור. אוקיי. שמתי משקפיים וטסתי לירח. ה-GPS לקח אותי שקופיל נמצא פה. את רוצה שנלך לטיול? כן. זהו. גברת מורה? קופיל. מי זאת? תכירי, זאת קופית, החברה שלי. באתי להחזיר אותך לכדור הארץ. סורי, אני נשאר פה. אתה בא איתי וגם את, אם בא לך. כן? קופיל. נו, יאללה, בוא נחזור, משעמם פה. יאללה, בואו. טוב, אז החזרתי את קופיל. אז מי זאת הקופה הוורודה? זאת חברה שלו, קופית. יפה, קופיל. אתה כבר בוגד בי? לא היה בינינו כלום, את רק עמדת עליי כל העונה. זה נכון. מה את קשורה? מלודי, אזהרה ראשונה. אז החזרתי את קופיל, ועכשיו קרב ריקודים. כן, נגמר הפרק.